שלום רב, האם מותר להשתמש בבקבוק מים חמים בשבת? ובכן, יש לדון כאן בשני דברים. דבר ראשון, האם יש כאן איסור הטמנה? כאשר אדם פותח את הבקבוק וממלא בו מים חמים וסוגר, אז הוא לכאורה מטמין את המים בבקבוק הזה ושומר על החום של המים. אמנם צריך לדעת שיש לנו כלל בהלכות הטמנה שאין הטמנה בכלי שני, ועל כן מותר למלא את זה ואין בזה משום הטמנה. כמו כן מותר לקחת מים ולמלא את זה בתרמוס, אף על פי שהתרמוס שומר על המים בצורה מצוינת, זה לא נקרא הטמנה, מכיוון שזה כלי שני. נידון שני שיש לנו כאן, האם יש כאן בעיה של רפואה בשבת? כיוון שהדבר הזה הרבה פעמים משמש לרפואה, אדם שכואב לו הגב, כואבת לו הבטן, שם את הבקבוק מים חמים, אז השאלה אם זה מותר בשבת. אז כמובן שאם זה חולה שנפל למשכב, אין בזה שום בעיה. אבל אם מדובר על ניחוש בעלמא, אדם כזה אסור לו לעשות רפואה בשבת. ודעת התוספות שאסור להשתמש בבקבוק מים חמים, כיוון שזה ניכר שהוא עושה לצורך רפואה. אמנם, פוסקי דורנו כותבים שבימינו לא ניכר שזה נעשה לצורך רפואה, כיוון שהרבה אנשים בריאים גם כן משתמשים בבקבוק מים חמים כדי להתחמם. מוסיף הגאון רב שלמה זלמן נוירבך, זכר צדיק וקדוש לברכה, ואומר שבקיץ הדבר יהיה אסור. כיוון שבקיץ ניכר הדבר שהוא לא עושה את זה אלא לצורך רפואה. ולכן, בחורף יהיה מותר להשתמש בזה בכל גוונה, אין בזה לא משום הטמנה ולא משום רפואה. בקיץ יש לאסור, כיוון שהדבר ניכר שהוא עושה לצורך רפואה, אלא אם כן זה חולה כזה שנפל למשכב, שאז גם בקיץ יהיה מותר. כל טוב.